ובגדול, אפשר להגיד שסיימנו עם קטע הפריטות בשיר, כי מהנקודה הזו אני כבר עובר לאיזשהו מצב שהוא קצת יותר ליווי, עדיין עם המון פגיעות מדויקות, עם בסים וקישוטים, אבל אנחנו כבר לא במוד של ליווי, אנחנו יותר במוד של, סליחה, לא במוד של פריטה, אלא יותר במוד של ליווי, ואנחנו נכנסים לקטע הבא. בסדר? אוקיי, אז אין לי כרגע מה לרשום לכם על המסך, ובואו נעבור שנייה על רצף האקורדים הנקי בלי קישוטי בס. אז יש לנו בעצם בי במול, בסדר? זה האקורד הזה כאן במרכז הצוואר, בי במול, שום דבר מתוחכם, כמו אקורדי רק עם ברי גשר בסריג השישי. לאחר מכן אנחנו לוקחים שני סריגים קדימה ונכנסים לאקורד C. בסדר? אז B במול, C. לאחר מכן אקורד F, גם גשר, בדיוק אותו הדבר. אוקיי, אז לאחר מכן B במול, אבל לא בתצורה הזו, אלא בסדר, כמו אקורד A, אתם מכירים, לא מי שלא מכיר, תסתכלו שנייה באינדקסים, אקורד B במול. לאחר מכן, אנחנו נכנסים לאקורד, תצורה של אקורד C, אבל קצת עם תוספת של אצבע רביעית על המיטה הראשון, וגם האצבע השלישית, שימו לב שנייה על האצבוע, אצבע שנייה על מיטה חמישי בסריג השלישי, אצבע ראשונה, מיטה רביעי, סריג שני, מיטה שלישי פתוח, אצבע שלישית על מיטה שני, סריג שלישי, ואצבע רביעית על מיטה ראשון, סריג שלישי, סך הכל מיטה 5 עד 1. אוקיי, אז מה היה לנו עד עכשיו? בי במול, C, F, בי במול. בסדר? לאחר מכן G, נשארים אצבעות 3 ו-4 ומיתרים 1 ו-2, רק מעלים את אצבע 1 ו-2, כל אחת אצבע בהתאמה, אצבע ראשונה עולה ממיתר שלישי למיתר, ממיתר רביעי למיתר חמישי, ואצבע שנייה ממיתר חמישי למיתר שישי, אז אנחנו עושים G, ואז נכנסים ל-D, לפזמון, אז סך הכל. אבל עדיין זה נשמע טיפה טיפה משעמם, יש כאן דברים הרבה יותר מעניינים שאפשר להכניס לקטע הזה, אז בואו נתחיל. אז קודם כל אנחנו בבי, במול. דבר ראשון שאני יכול לספר לכם על האקורד הזה, זה שאתם נותנים את עיקר דגש הליווי שלכם על מיתרי הבס, מיתר 6, 5 ו-4, אל תנסו לפעות על מיתרים 3, 2 ו-1, ו... עד כדי כך אני נותן דגש על מיתרי הבאס, שאני אפילו לא מטריח את עצמי ללחוץ עם הגשר על מיתרים 1, 2. בסדר? כי אני לא בזבז אנרגיה, אני גם ככה לא נוגע עם מפרט יד ימין במיתרים 2, 3 ו-1, אז דגש על באסים. זה הצליל. אותו דבר לגבי ה-C, דגש על מיתרי הבאס, אפשר לבצע החלקה מה-B במול ה-C.
לאחר מכן, F, רגיל. בסדר? אבל פה מתחיל להיות הרבה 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 יותר מעניין. שימו לב מה אני עושה. עצור. מה עשיתי כאן? אנחנו מתרכזים רק ב-F, אתם ממוקמים על F. ומעכשיו אתם עושים כרגע את הצורה הראשונה רק דאונים. דאון, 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 דאון. F. נותנים איזה מעין אקורד פאוור. דאון על 6-5, 6-5 ו-4. לא יותר מזה. לאחר מכן משחררים את האקורד ועושים את המהלך הבא. בואו נתנתק מה-F. אנחנו פורטים על מיתר חמישי פתוח. דאון. לאחר מכן מבצעים סלייד עם האצבע הראשונה על המיתר החמישי מהשריג הראשון לשריג השלישי. עכשיו שימו לב, שתי ציפורים במכה, אני גם מבצע את הסלייד על המיתר החמישי מהשריג הראשון למיתר השלישי, וגם כשאני מגיע לשריג השלישי אני גם מורח את האצבע הראשונה כך שהיא תלחץ גם על המיתר הרביעי בשריג השלישי. מיתר חמישי, שריג רביעי, אז לאחר מכן אני פורט על המיתר הרביעי, הוא כבר לחוץ בשריג השלישי. חוזר למיתר החמישי ונותן פריטה על מיתר חמישי פתוח. שימו לב על המלאך. F, מיתר חמישי פתוח, סלייד, מיתר רביעי, חזר למיתר חמישי, מיתר רביעי, חמישי פתוח. סך הכל. חמישי פתוח, ואנחנו נכנסים ל-BM, סליחה, B במול, ועושים משהו מאוד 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 דומה, רק מיתר אחד כלפי מטה. שימו לב, עושים איזשהו אקורד פאור על B במול. פאור זה אומר שדאון על מיתר חמישי ומיתר רביעי, לא יותר מזה, ומהלך מאוד מאוד דומה, רק מיתר אחד כלפי מטה. B במול, 3 ושני אקורדים, גם ה-F וגם ה-B במול. 1, 2, 3. סך הכל, איך זה מתחבר?